שלום, שלום, מה שלומכם? צהריים נפלאים לכל מי שנמצא איתי, שלום לכולם, ברוכה הבאה לתוכנית נתיבי הנשמה בערוץ קסמי העידן החדש. מקווה שיצא לכם לצפות בשידורים הקודמים שלי. לא שלי, גם שלי, אבל היו פה היום בבוקר שלי ולאה, ואחריי גם תהיה ריקי, ויש לנו ככה עוד שידורים מדהימים, ואני מזמינה אתכם לבוא ולצפות. והיום בתוכנית שלי אני הולכת להמשיך ככה את הנתיב שהתחלתי בתוכנית הקודמת, בה אני בעצם דיברתי על הרצון שלנו ואיך הרצון שלנו בעצם השלב הראשון בחיבור שלנו לנתיב הנשמה. לכל נשמה יש איזשהו נתיב, איזשהו ייעוד, ולא סתם אנחנו באנו לכאן. ואנחנו נמשיך היום ונדבר על החיבור לשליחות, ואיך ככה זה גם מתחבר מאיפה שהפסקנו בשבוע הקודם. אז למי שלא מכיר אותי, שמי עדי פז. אני מורה רוחנית, יועצת רוחנית לעסקים, בעיקר מחברת להדרכה הפנימית, לנתיב המדויק שלנו, כי כשאנחנו בנתיב הכל זורם לנו כמו שצריך, יוצרת מה שנקרא מימוש טבעי, מלמדת איך ליצור מימוש טבעי בחיים וגם בעסק. ובואו נצלול ככה באמת לתוכן. בעצם דיברנו על זה שלכל אחד יש את הרצון האמיתי, את הרצון הנשמתי. אושרת, למי שעוד כאן מוזמן ככה, במידה ויהיו שאלות, לרשום לי כאן. אז כן, לכל אחד יש את הרצון, ובעצם הרצון, כמו שאמרתי במפגש הקודם, הוא בעצם איזשהו חיבור לנשמה שלנו. ולכן כשאנחנו מסננים את כל הרעשים החיצוניים, אנחנו מיד יכולים להבחין בנטייה הטבעית שלנו. הנטייה הטבעית שלנו זה מה שמוביל, נניח, ילד צעיר ללכת ולפרוט על גיטרה ולהתחבר למוזיקה ולמנגינה אלן טלי. וזה מה שגורם לנו בנטייה הטבעית שלנו ללכת ולעזור לאחרים, אם יש לנו נשמה שבאה ככה לטפל ולייעץ. ובעצם הרצון הטבעי, כדי שאנחנו ככה נדע להשתמש בו כמו שצריך, באמת צריך להיות נטול רעשים. אנחנו צריכים באמת להיות ככה ערים ומודעים אליו. ואז אני בעצם יוכל בכלל לדייק את הנתיב שלי, לדייק את הדרך שלי. ולמה אני צריכה לדייק את הדרך שלי? כי ככל שאני אהיה מחוברת לנתיב שלי, ככה יהיה לי יותר קל בדרך. עכשיו, זה לא אומר שיהיה לי יותר קל בהכרח, כי לא יבואו לי שיעורים. יבואו לי שיעורים בהכרח. כל שיעורי החיים שלי, אלן גליטוש, כל שיעורי החיים שלי התנקזו בדיוק בדרך הזאת של הנתיב, אוקיי? אבל ככל שאני יותר ממוקדת שמה, אני אוכל להבין את השיעורים, ללמוד אותם ולהתקדם הלאה בדרך. כי אם אני אסתה מהנתיב, אז כל השיעורים שאני אחווה זה איך, מה שנקרא, להזיז אותי לנתיב. אז בוא נדבר בכלל על מה זה הנתיב הזה. אז כן, לכל אחד מאיתנו יש ייעוד. כן, גם לפעמים ששומעים את המילה שליחות או ייעוד, מבחינתי שליחות וייעוד זה ככה מהויות שונות של אותו דבר. ודיברו המון על שליחות וייעוד. אני יכולה להגיד בתפיסה שלי שזה באמת קודם כל לא משהו סטטי. השליחות, הייעוד שלנו הוא משהו שהוא נתיב. הוא דרך, הוא תהליך, אוקיי? אבל אנחנו באנו לעשות פה איזשהו תפקיד. ובגלל שבאנו לעשות איזשהו תפקיד, חלק מהמטרה שלנו בחיים היא לגלות את הנתיב הזה. עכשיו, זה גם לא משהו שאני באה ויש לי איזשהו יעד להגיע אליו, לא. בעצם אותו ייעוד הוא גילוי של דרך והוא התפתחות. זאת אומרת, אני יכולה להתחיל עם להיות עוזרת, לעזור לאנשים, כי זה מה שמשמח אותי, ובהמשך אני אהיה רופאה, ואולי בהמשך אני אעשה עוד דברים, אוקיי?
אבל זה לא משהו אחד שאני צריכה להגיע אליו. וברגע שאני מתחילה בעצם ללכת בנתיב, כל פעם אני, בעצם בכל שלב בדרך, אני אוכל להרחיב ולהתפתח, ובהכרח מה שקורה כשאני הולכת בנתיב שלי, המיועד שלי, איי ריקילה. מה שקורה, אני לפעמים מסתכלת הצידה, כי יש לי שתי מסכים, אז אני רואה את התגובות שם. אז בהכרח מה שקורה כשאני בעצם הולכת בדרך שלי, זה שמתגלות אצלי יכולות חדשות. וזה משהו מאוד מאוד מעניין, כי המון פעמים אנחנו מצויים במקום אחד, מקום מסוים שכיף לנו בו וטוב לנו פה, ואנחנו בעצם באיזשהו מימוש. אבל הוא לא תמיד המקום שמספיק באותו רגע. כי תמיד, תמיד, תמיד אני צריכה לגלות עוד דברים בתוכי. זאת אומרת, כמו שאמרתי ככה בכותרת, יש לנו הסכם לא כתוב עם הבריאה. והוא מחולק לשתיים, אוקיי? יש שתי סעיפים בהסכם הזה. ההסכם הראשון הוא להיות בעצם האדם הכי, הכי גדול שאני יכולה להיות. אני רוצה ללמוד, להתפתח, להתעצם, לגדול. אני רוצה להיזכר במהות הנשמתית שלי ככל האפשר. והמשמעות של ההיזכרות הזאת היא גם להיזכר ביכולות הבריאתיות שלי מצד אחד, ולכל אחד בנתיב שלו יש בעצם יכולות על, וכשאני מדברת על יכולות על, אני מדברת על יכולות על-טבעיות, ואם לא גיליתם את יכולות העל שלכן, יכולות העל-טבעיות שלכן עדיין, אז אני כבר אומרת לכם שהן מחכות לכן להתעורר בתוככן, והיכולות העל-טבעיות האלה הן מתגלות אצלנו כש... אני מתמסרת לדרך שלי, כשאני מתמסרת לנתיב שלי. וכשאני מדברת על, על הסעיף הראשון הזה, בהסכם הלא כתוב עם הבריאה, ההסכם הזה שאומר שאני רוצה להתפתח, אז חלק מהנתיב, אבל לא רק. כי בעצם זה מתחיל בלהכיר את עצמי, זה מתחיל בלהכיר את הרצונות שלי, זה ממשיך בלהתחבר בעצם להדרכה הפנימית שלי. וזה גם מבקש ממני כמובן לעבוד את כל עבודת המידות שלי, אוקיי? זה מדבר על תהליך העידון הזה שאנחנו רוצים לעבור בתוכנו כדי להיות המהות הכי גבוהה שאני יכולה להיות, אוקיי? סליחה, אני אחבק ככה את הוואטסאפ. אז רגע, הנה, בסדר. אז זה ככה בעצם הסעיף הראשון שלנו. הסעיף הראשון מבקש מאיתנו להיות בהתפתחות כל הזמן, אוקיי? מספיק שאני אהיה בהתפתחות, זה כבר מוביל אותי בעצם לעבר הנתיב שלי, לעבר הדרך הנכונה לי. כי ברגע שאני עסוקה בהתפתחות שלי, בהכרח, בהכרח, אני בדרך הנכונה. אני רוצה להגיד שגם בנושא של ייעוד ושליחות, אין רק דרך אחת, אין רק דרך אחת. לבצע את זה, להתמסר לזה. ולכן, פשוט תהיו קשובים פנימה ולא החוצה. כמו שככה דיברנו על זה בתוכנית הקודמת ברצון, כי הרצון האמיתי והידיעה הפנימית של מהי הנתיב היא מצויה בתוכנו והיא לא מצויה בחוץ. כמובן שבחוץ אני יכולה למצוא רמזים על איך לדייק את זה, אבל הידיעה נמצאת בתוכי. אז אני רוצה להתמסר לנתיב שלי ולהתמסר לסעיף הראשון בהסכם שבו אני, מה שנקרא, צריכה להתמסר להתפתחות האישית שלי, לעבודת ההתעלות, לעבודת ההתפתחות, וזה מוביל אותי בעצם לסעיף השני. הסעיף השני הוא מדבר על השלב הזה שאחרי שאני כבר התפתחתי ואחרי שאני כבר מתחילה להלך בדרך הזאת של הנתיב הנשמתי שלי בהתפתחות, השלב הזה מדבר על להביא את כל הגילויים האלה החוצה. כל הגילויים שגיליתי בעצמי, את כל עבודת ההתפתחות שעשיתי וההבנה
של מה הערכים שלי, של מה הדברים שהם התשוקות שלי, שהם המתנות שלי, אני רוצה לקחת אותם ולחלק אותם לבריאה. כי ההסכם, הסעיף השני בהסכם הלא כתוב הזה, מדבר על זה שאנחנו נועדנו לפתח את הבריאה. כשאני נותנת את המתנות שלי לבריאה, אני עוזרת לפלנטה להתפתח, אני עוזרת לפלנטה לעלות שלב, אני משפיעה על השינוי, וכל מה שאנחנו רוצים לעשות זה פשוט לעזור לבריאה להתפתח. והבריאה, אם אתם שמים לב או לא, גם כשלפעמים חשוך בחוץ, כמו בימים אלה, עדיין אלומת אור קטנה אחת יכולה להאיר הכל, ויש התפתחות מואצת על אף המצב, יש התפתחות מואצת, ויותר אנשים מתעוררים, ויותר אנשים גם מתעוררים לדרך שלהם האמיתית, לייעוד שלהם, למתנות שלהם, להבנה שהם צריכים, לא צריכים, רוצים ונקראים לתת את המתנות האלה. וכשאני נותנת את המתנות האלה, אני בעצם גם מתחברת לעצמי עוד יותר, אבל גם מתחברת לבריאה, שזה משהו שהוא מאוד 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 חשוב. מוזמנים ככה להגיד אם זה מובן, כתבו לי ככה אם יש איזושהי שאלה בינתיים עד כה, בזמן שאני לוגמת לגימה קטנה ככה להרוות. אז בעצם יש לנו את ההסכם הזה עם הבריאה, שאני רוצה בעצם להתפתח ולשמור על תהליך של התפתחות כל הזמן, והסעיף השני מדבר על ההסכם הזה שמפה, היי אתי, שמפה אני רוצה להתחיל ולהבין מה המתנות שלי ולחלק אותם לבריאה ולהמשיך את תהליך ההתפתחות. מפה אני רוצה להבין, להסביר רגע את החשיבות של גם ההתמסרות לשליחות וגם את החשיבות של של מה זה עוזר לי בכלל כשאני בעצם מתחברת לשליחות. למה לעשות את זה? אז אני חושבת אני יודעת שכשאנחנו הולכים בדרך של הייעוד, אנחנו מתחברים לרצון הנשמתי, ואז אנחנו מגיעים למקומות שפעם אחת אני מרגישה את הסיפוק ואת את התחושה הכי גבוהה, הכי מחוברת לעצמי, מתאפשרת לי שם ההתפתחות הכי טובה, וכמו שאמרתי לכם, בנתיב הזה, במקום שבו אני מגשימה את השליחות שלי, מתעוררות בי יכולות שלא ידעתי על קיומן. אני קוראת להם סגולות, אוקיי? שזה ממש מתוך מקום שאולי לא ידעתי, מקומות שאפילו קשים לי, כי כמו שאמרנו, הרצון, זוכרים, אם צפיתם בתוכנית הקודמת, אז אני מזכירה שהמון פעמים הרצון שלנו יוביל אותנו ויפגיש אותנו עם הפחדים שלנו. אז במקומות האלה שאני לפעמים מהלכת בהן, זה המקומות שלפעמים לא היה לי כמעט יכולות, או לא ידעתי שיש לי יכולות ופתאום אני אגלה אותם, והתגלית הזאת מובילה אותי להתפתחות והתעצמות עוד יותר גבוהה. מעבר לזה, כשאני בעצם מתמסרת למניע הזה, המניע הזה, שזה לא עבורי בכלל, אוקיי? זה מעבר אליי, זה הרבה יותר גדול ממני. השליחות היא הרבה הרבה יותר גדולה ממני. היא לא אני בכלל, אני לא קשורה לזה. זה מה שנקרא, זה התפקיד הגבוה שלי, זה בדיוק המקום שבו אני מתחברת לפלנטה, ואני, מה שנקרא, נמצאת החלק של הפאזל הזה שעוזר לכל הפלנטה לגדול. אם אני ככה מדביקה את עצמי למקום הנכון ואני מסייעת בו, אני קודם כל מקבלת את כל הגב של הבריאה, את כל הרוח של הבריאה, אוקיי? ואני, המניע הזה הוא נותן בוסט לכל דבר שאני עושה. כשאני בעצם מתמסרת לשליחות שלי, וכל פעולה, נניח, קחו את זה רגע למקום של עסק, תכף אני אסייג את זה גם, אבל כשאני עושה כל פעולה שלי
מתוך המקום הזה, שאני לא עושה את זה עבורי, שאני עושה את זה כי, זאת אומרת, אני לא עושה את זה בשביל כסף, אני לא עושה את זה כדי שאני אקבל הכרה, אלא אני עושה את זה בגלל שזה התפקיד שלי. אני באתי לכאן כדי לעזור לפלנטה להתפתח, ולכן אני אעזור למי שיקרה בדרך שלי ואני אתנדב, ואני פשוט אהיה בנתינה הזאת, בנתינה של המתנה הזאת. אז ככה אני, כל פעולה שאני עושה מקבלת עוד יותר עוצמה. זה, יש רמות של פעולה. אני יכולה לעשות סתם, לקפל כביסה, אוקיי? אני יכולה לעשות פוסט בפייסבוק. זה פעולה שיכולה להיות בכמה רמות. אם אני מכניסה שם כוונה מסוימת, אם אני מכניסה שם מניע כל כך עוצמתי, שהוא החיבור שלי לבריאה, שכל פעולה שאני עושה, כל פעולת הנתינה שלי לאנשים, לחבר אותם לשליחות, להראות להם עד כמה הם יכולים להיות גדולים, לעזור להם, להתחבר לנתיב שלהם, כל זה בכלל לא בשבילי. לא כדי שאני אגיד כמה אני טובה, ולא כדי שאני אצליח וארוויח כסף. לא. אני בכלל מנתקת את עצמי מהפעולה. אני רואה לנגד עיניי את המניע הזה שכל כולו הוא בשביל הבריאה. ולכן כל ההתעסקות שלי מול כל מה שקורה לי נניח בעסק, הוא נראה אחרת לגמרי, אוקיי? כי אני לא אקח אולי לקוחות באופן אישי. ואני לא אפרש כל מיני דברים בצורה שהיא, אני מספיק טובה או לא מספיק טובה. אני פשוט מחוברת לבריאה במקום הזה, ואני מבינה שזה מה שמתאפשר כרגע, ואני יכולה אולי לשאול איך יתאפשר לי לתת יותר לבריאה, אם נניח הדברים לא עובדים. אבל מכאן אני פשוט בהתמסרות שלי, וזה נותן חוויה אחרת לכל פעולה של העשייה שלנו. עכשיו, אני כן רוצה לדייק, כמו שאמרתי, אין רק דרך אחת לביצוע השליחות, אין רק נתיב אחד לעשות את השליחות שלכם. אתם יכולים לעשות אותה כל הזמן ובכל דרך, וגם אפשר לעשות את זה בעבודה של שכירים, אוקיי? ברור, אפשר לעשות את זה. רק מה? חשוב לוודא שאני נמצאת במקום של הסיפוק שלי. איך אמרה היום מישהי ככה באחד המפגשים העסקיים שהייתי בהם? כל עוד יש לכם מסיבה בלב כשאתם פועלים, אתם בייעוד. המסיבה הזאת בלב היא לא אני אוהבת את מה שאני עושה, כי הרבה מאוד אנשים שאני פוגשת בדרך לחיבור של השליחות אומרים לא, אבל אני אהבתי את זה, לא, אבל אני אוהבת את מה שאני עושה. וכשאומרים את זה ככה, אני כבר אומרת לכם שזה אולי לא לגמרי מדויק ושווה לבדוק. כשאני במסיבות, אוקיי, אני נמצאת במקום הנכון שלי, ואז אני, כל מה שאני צריכה זה להתמקד באיך לתת ולהדביק עוד אנשים, להזמין עוד אנשים למסיבה שלי. וכשאני אנתק, כי הרבה פעמים במקום של של הנתינה הזאת, נכנסים באמת המקום של הנתינה וקבלה ושל הערך העצמי שלי אל מול כל הדברים שקורים. וכשאני שמה את זה רגע בצד ובאמת מתמסרת למה שאמרתי לכם, ללמה הזה, ללמה הזה שאנחנו בכלל אמורים לעשות את זה עבור הבריאה. ואני פשוט עושה את זה ככה. אז זה מנתק משהו בתפיסה. כן, רחלי, אני שמחה שאת מתחברת, מסיבה בלב זה כל העניין. אגב, זה בעיניי גם האתגר הכי גדול לייצר את המסיבה הזאת כל הזמן בתוך הלב. וכשאנחנו מחוברים למסיבה הזאת, מן הסתם זה מעלה את התדר שלנו, זה מעלה את התדר של כל האנשים מסביבנו, וזה פשוט עושה הבדל משמעותי. אז אני רוצה רגע לענות לשאלה. קורל, חושבת שיש נפילות אחרי שמגיעים למקום הגבוה הזה בתודעה? אם אני מבינה את השאלה, תמיד יש נפילות. אני מניחה שאת מתייחסת לנפילות בתדר, שזה ups and downs כאלה, ולכל אדם יש נפילות, גם אם הוא הגיע למקום גבוה בתודעה. כמובן שאולי יהיה לו יותר כלים והנפילות יהיו פחות משמעותיות,
אני יכולה להגיד עליי, אני לא יודעת אם המקום שאת מדברת עליו הוא המקום שאני מצויה בו, אבל אני מרגישה שהתודעה שלי היא מספיק רחבה ואני נמצאת במקום גבוה בתפיסת המציאות שלי, וגם לי יש נפילות, יש חוויות שבהן אני שואלת שאלות לגבי השליחות שלי, מתבלבלת לפעמים. אני חושבת שמה שמבדיל את היום מפעם זה הנתיב הזה, שאני רואה את הנתיב, שברור לי לאן הנתיב צריך ללכת, והיום באמת הנפילות הן הרבה פחות משמעותיות, הרבה פחות גדולות, ויש יותר איזון, וזה מה שלדעתי צריך לשאוף. לא לשאוף לזה שלא יהיו נפילות, אלא לשאוף למקום שבו אנחנו מייצרים פשוט גלים יותר קטנים עד לים שקט, אבל גבוה, גבוה ושמח. איך אמרתי היום? לייצר איזשהו הלך רוח של ברסלבית קטנה שמדי פעם רוקדת לה על הטרנזיט, או על לא יודעת מה, רוקדת בלב, את המסיבה בלב. אז קודם כל, אם יש עוד שאלות, זה הזמן לשאול אותי. שנייה, אני אוריד. תודה לכם. לחיות את הרגע נכון בכל מקום זה גם חלק מהעניין. אז אני מזכירה לכם שההסכם שלנו עם הפלנטה זה א', להתפתח, להיות בנתיב של התפתחות, ותמיד ככה לחפש את הנתיב ואת הרצון המדויק שלי ואת המקום שאני נמשכת אליו תמיד. והשלב השני זה לעשות את התפקיד שלי, לחלק את המתנות שלי לבריאה, לעזור לבריאה להתפתח ולנתק בכלל את עצמי מהסיפור. זה פותר הרבה דרמות בעסק, בפעילות היומיומית, בעבודה שלי, גם כשכירה. זה פשוט שם את הפוקוס במקום הנכון ומגביר, זה כמו מגבר, אוקיי? כשאני מחוברת למניח הנכון, זה בעצם לשים כוונה במקום אחר, וכשאני שמה את הכוונה בכלל בהתמסרות שלי להתפתחות של הפלנטה, זה פשוט משנה את התוצאה של כל פעולה שלי. אז זה מה שאנחנו רוצים לעשות. אז מה אני ככה מציעה לכם לעשות, זה באמת ככה לבדוק את זה, לבדוק את המקום הזה שאתם נמצאים בנתיב של התפתחות. לבדוק שהמניע שלכם בפעולה הוא מכוון למקום הנכון. פשוט לחווה את הפעולה, זה כמו לשים פוקוס על הפעולה, לא עליכם, אתם לא העניין פה. ואז אנחנו נצליח. אני רוצה להזמין אתכם גם לחלק השני של של השידור הזה, שיתממש ויתרחש בשבוע הבא. אנחנו נמשיך עם החיבור שלנו לשליחות, עוד דיוקים בעניין הזה, איך לעשות את זה, לא יעזוב אתכם בלי שיהיה לכם את כל התשובות בנושא של השליחות. ורחלי כאן שואלת, מה עושים כשהמסיבה בלב מתערבבת עם החשש שאף אחד לא יבוא? אוקיי, מה שנקרא הקיץ של אביה. אז תראי, אני גם אמרתי את זה בפעם שעברה, כשיש לי רצון מאוד מאוד גדול, כשיש לי רצון, אוקיי? ואז אני פוגשת את הפחד, אני יודעת באותו רגע, אני יודעת, אוקיי? ואני מספרת לכם שגם תדעו אתם, שכשיש רצון, תמיד מה שיבוא המון פעמים, אם הרצון הזה הוא ככה גדול ולא ככה מגובש בתוכנו, אז עלול לצוץ הפחד, אוקיי? הפחד בצורת חשש או בצורת ספק או בצורת כל דבר שבא. הדרך שלי לעבוד על הפחד הזה הוא להגביר את הרצון ולסמוך על כך שהרצון שלי הוא מה שנקרא, הוא חלק מהשליחות שלי. הבריאה מובילה אותי, יש לי גב מהבריאה. אז בעצם פה אני גם סומכת על הבריאה. עכשיו, ככל שאני אתן יותר מקום לפחד, הפחד הזה גם מתממש במציאות. אוקיי? אז כל מה שאני אנסה, עד כמה שאפשר, זה בעצם להתמקד בטוב, להתמקד במה אני יכולה בעצם להשפיע עליו, ולא במה שאני לא יכולה להשפיע עליו. כי אם עוד לפני שעשיתי את הדברים וכל מה שעלה זה החשש, מן הסתם זה פעילות אגו שאני רוצה רגע להתמיר אותה. אז יש כל מיני דברים שאפשר לעשות,
אופונופונו, למי שמכיר אותי שאני אוהבת לעשות, לעבוד בגישה הזאת, אבל בעיקר אין לי מה לעבוד עם הפחד, אני עובדת כדי להגביר את הרצון. אני לא עובדת עם החסמים וההתנגדויות, אני עובדת על מה שינחיח ויגביר ויאפיל על כל אותם הדברים שמפריעים לי. אז זה ככה ההמלצה שלי, והמסיבה בלב לפעמים באמת ככה יכולה להתערבב בגלל הדברים האלה, אבל יש לנו בכל זמן נתון את היכולת להשפיע על המסיבה הזאת, להזמין עוד אנשים, להגביר את הווליום, לעשות עוד דברים שהם יכולים להשפיע, ולפעמים זה גם לא רק בעשייה, לפעמים זה באמת בהוויה, להיכנס לאיזשהו מצב מדיטטיבי, לדבר עם אותו חשש, להביע כוונה לכך שהחשש הזה יצא לי מהחיים, כי אני מכירה אותו אולי בטח ממקומות אחרים. זאת אומרת, יש כל כך הרבה דרכים לעבוד על זה. העיקר, כן, הנה קורל אמרה פה להמיר פחד לדחף, אז יש פה עוד המון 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 אפשרויות. העיקר באמת ככה להציף את זה, לראות את זה ולא להדחיק את זה. כי זה מאוד מאוד חשוב. אז תתחברו למניע החזק הזה. הלמה הזה שמה שנקרא מחבר אותנו בחיבור ישיר לבריאה ולשליחות שלנו. זה נותן כל כך הרבה כוח, כל כך הרבה עוצמה. אני מודה לכם שהייתם איתי בשידור הזה, היה לי ממש כיף. ואני מחכה לראות אתכם בשידור הבא שלי, שבו אנחנו הולכים להעמיק בחיבור שלנו לשליחות. יש כל כך הרבה על מה לדבר על השליחות שאני לא בטוחה על מה אני אדבר שבוע הבא, אבל בטוח יהיה מעניין ומלמד. אז תבואו עם השאלות שלכם ועם המסיבה, נמשיך את המסיבה של היום ביום חמישי הבא בשעה 12, ו... מאוד חשוב שלא תלכו ככה לזמן רב, כי תכף תעלה פה ריקי קרני, שהיא אחת המדהימות ששווה לכם לשמוע אותה. אני והיא ככה מדברות על דברים דומים, אז בטוח יהיה לכם מעניין איתה, היא מרתקת. וזהו, המון בהצלחה. אני גם מזמינה אתכם למי שככה נהנה, שכחתי להגיד את זה, למי שנהנה ורוצה לשמוע עוד, יש לי ערב קהילה ביום רביעי הקרוב, ב-15 ליולי, ערב קהילת עסקים עם נשמה, בה אנחנו הולכים לדבר על ערך עצמי והצלחה. כמה זה חשוב המקום הזה של הערך העצמי, אני אשים לכם פה לינק, אפשר לראות את זה גם בדף העסקי שלי, מזמינה אתכם לבוא, שיהיה לכם שבוע מהמם, סוף שבוע מהמם, להתראות.